שלום, שמי רבית אלמוג ואני מנהלת מותג במבשלות בירה בינלאומיות. אני רוצה להציג לכם בשתי דקות את מותג הבירה החדש שאנחנו משווקים ממש בימים אלה בישראל. מדובר בסקול, בירה בינלאומית, מספר 3 במחיר בעולם. והבירה הזאת היא קצת אחרת. היא בירה הרבה יותר כלילה, היא בעלת רמת מרירות נמוכה יותר, טעם פירותי ועדין. היא זורמת בגרון, היא כיפית לשתייה. היא מתאימה במיוחד לצריכה בשעות היום, מאוד מרעננת. יושבת נהדר בדיוק במשבצת הזאת של ארוחת הצהריים. היא מתאימה במיוחד ליום חם על שפת הים, כשבא לכם להירגע עם חברים, פיקניק בפארק, או סתם כשבא לכם להתפנק במרפסת של הבית. בחודשים הקרובים אנחנו נצא במסע של טעימות בכל הארץ. אני מזמינה אתכם לבוא ולטעום את סקול, שיהיה לחיים.